שלום יוטיוב, וכאן אני מצלם מינימטור. אתם בטח שואלים על זה, מינימטור. אז הנה התשובה. זאת תוכנת עריכה כזאת שעושים את הסרטונים של מיינקראפט כאלה, ממש מגניבים וממש בקלות. חידשו אותה, ממש חידשו אותה. בנו לגמרי. אני אוהב את התוכנה הזאת. הורדתי אותה מחדש, כי היא מחכה לי בצורה כלשהי ממש מעצבנת. ואני עושה בעצם מדריך ראשון, כן, מדריך למינימטור. התוכנה תהיה בקישור, דרך אגב. נגיד אני רוצה woman, create. אתם רואים? יש לי איש. עכשיו, נגיד, הנה, נגיד אני לוחץ לו על היד, הנה, לחצתי לו על היד, אני יכול לעשות ככה, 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 נחמד, הרגל, נגיד, רגע, אני לא על רגל, נגיד left leg, ככה, עכשיו right leg, אני מקווה שאתם מבינים מזה, אם לא אז תכתבו בתגובות, כאילו זה די ברור. הייתה גרסה ישנה, גרסה ישנה הייתה יותר מייאשת ומעצבנת, אני הייתי בה, היא כזה, אני ממליץ מאוד את החדשה. לא בא לי. הנה, אז זו התנוחה הראשונה. נגיד שאני רוצה את האיש שלי. זה לא מסובך בכלל. יש כאלה שיגידו שזה ממש מסובך. תמיד כדאי לסובב כדי לראות שבאמת שמת את זה במקום הנכון. לראות מכל הכיוונים. זה לא דורש כל כך הרבה סבלנות, אבל יש ילדים שזה ממש ישגע אותם. יש כאלה כמוני שאוהבים את הדברים האלה, יש כאלה שפחות. קצת סבלנות לא תזיק. זה בכלל לא מסובך, אם לשנייה אחת חשבתם שזה כן. בעיניי לפחות זה בכלל לא מסובך. בהתחלה קצת לא הבנתי את התוכנה, אבל אחרי שמבינים בקהל, ואם אתם צופים בסרטון הזה, אתם אפילו לא תצטרכו את הקטע של אחרי, אתם פשוט תבינו. אוקיי, עכשיו אני שנייה עוצר את הסרטון כדי להביא עוד סקין של דמות. טוב, אתם יודעים מה? אני לא אעצור. הנה, זה האתר של הורדה, אבל נגיד אני כותב
סקין, אני כותב סקין, כל אתר סקין, זה אתר הכי מוכר, אני אוהב אותו, אני מחפש סקין מגניב, הסקין הזה נגיד, אהבתי את הסקין, דאונלוד, הנה, ירד לי סקין, כאילו זה ממש לא מסובך. עכשיו אני הולך למיינימטור, רס, איך שלא אומרים את זה, פלוס, וכאן אני יכול לחפש את הסקין, הנה יש לי כאן עוד כמה סקינים, תגיד אני לוקח, זה סקין שורנו, זה סקין מגניב, אני לקחתי את הסקין המגניב, אני שמה לסקין, אוקיי, עכשיו זה מופיע לי בצד, אתם שואלים למה זה לא הופיע, עכשיו אני אראה לכם איך עושים את זה, אני נכנס לדמות, הומן, אני יכול גם זומבי, אבל הומן, ואז סקין, אפשר לעשות את זה גם נגיד זומבי, עם הסקין הזה, זה יראה קצת שונה, אבל אני מעדיף זה, עכשיו הם יוכלו לעשות קרב חרבות, יכול להיות מגניב, לא? האיש הזה די מגניב, חצי רובוטי. אתם יודעים מה? אני אשאיר קישור לאתר הזה של הסקינים שהייתי בו, אפילו שלפי דעתי זה מאוד לא נחוץ. נגיד, הוא יהיה בנוחה. אפילו אתם יכולים לעשות את זה עם הסקין שלכם במיינקראפט אם יש לכם. כאילו, שזה יראה ממש כאילו, אפשר לעשות עם זה אינטרו. אני תכף אגיע לקטע של האנימציה, בינתיים זה כאילו זה הפריים הראשון. אוקיי, נביא לו גם חרב יהלום שהקרב יהיה שווה. create. נסובב את החרב. נרים אותה למעלה. נזיז אותה הצידה. אני מצטער אם זה קצת פחות מדי הסברים. פשוט לי זה נראה כאילו שאתם ממש יכולים להבין ממה שאני עושה. אם לא, אז אני מוזר. אז אני היחיד שיכול להבין מדברים כאלה. בכלל לא מסובך. זה אפילו קל, פשוט. בגרסה הקודמת לא היה אפשר להוסיף סקינים. כאילו, הסתדרתי עם זה לגמרי. זה אותו דבר. אז אם לא תבינו איזה שלב, תכתבו לי. אני יכול לכתוב לכם בחזרה. כמו שאתם רואים, זה יהיה התנוחה הראשונה שלנו בקרב. עכשיו, אני מעביר. יש לי אומן, אייטם, אומן, אייטם. אומן זה האיש, אייטם זה החפץ. עכשיו, נגיד אני רוצה שזה 5 שניות. אז תוך 5 שניות, נגיד הוא יזיז את היד קדימה, והחרב שלו תזוז גם קדימה,
וכאילו ככה אני לאט לאט יותר אנימציה. מגניבה כזאת. כן, אני אעשה פשוט רייט לג. ונזיז אותי קדימה כדי שזה יראה ממש כאילו מתקדם. עכשיו אני אזיז את החרב כדי שזה ייראה. כל הזמן יחזיז את החרב. טוב. דודו, מה אתה עושה? אני מכין סרטון של איך להשתמש בתוכנת אנימציה. והוא היד שלו תזוז ככה לחרב. מה זה אחרת? מה זה אחרת? אומר, אני אמרתי לא אחרת אלא החרב. אחרת? החרב. לא אחרת. החרב. אחרת. ככה. עכשיו אתם בטח רוצים לראות איך הסרטון ייראה. הקטע הוא יוצר את המעבר לבד. טק. טק. נכון מגניב? אני אוהב את התוכנה הזאת. יש כאלה שיגידו שזו תוכנה מאפנה, רואה. אתם יודעים מה? בא לי שהוא משהו מגניב. הוא יעשה בגלל זאת תוכנה אני אוהב. טאש והוא היד שלו תתיישר. היא לא ישר. תתיישר. והוא הרגל שלו פשוט תעבור. ככה. והרגל השנייה
צריך לשים לב שב5 שניות לא יכול לקרות כל כך הרבה דברים. ולהשגיח על זה שאתה לא עושה יותר מדי. עכשיו, בואו נראה מה קרה. רגע, שכחתי להעביר את הסמן לכאן. לא, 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 לא. הרמתי לו את הראש, ראיתם? כן, אפשר לעשות את זה. אם אני אעשה ככה, לא רואים את החלק הזה. היה. עכשיו, אוקיי, אני אעצור את הסרטון, ואני ממש עוד מעט חוזר. כן, המשכנו. אז אני אראה לכם את הסרטון שעשינו עד עכשיו. אם לא הראיתי לכם, אני כבר לא זוכר. אוקיי. עכשיו הוא הגיע ממש כמעט שיפד אותו. אז כאן הוא חייב להיות משופד כבר. אוקיי. אז הוא זז קדימה. אני מצטער, פתאום נהייתי שקט. לא יודע למה זה קרה. סתם יש פעמים שיש לי יש פעמים שאני שקט, רוב הפעמים אני שקט, האמת היא. גוף עליון. אוקיי. הקרב הזה קצת נראה לי בהילוך איטי כזה.
התוכנה הזאת, בפעם הראשונה שאתם תעשו אותה, נראה לכם מאוד קשה, אבל כמה שתעשו אותה יותר פעמים, היא תהיה לכם הרבה יותר קלה. זהו. רגע, החרב הזאת. אוקיי, בואו נראה את הסרטון מההתחלה. בואו נראה. מגנוב! עכשיו הוא צריך פשוט ליפול אחורה ככה, כשהחרב עדיין תקועה בו. למה שהחרב תהיה עדיין תקועה? פשוט... לא, רגע. עכשיו צריך להיות עם 20. הוא נופל ככה, והחרב אמורה ליפול איתו ולהיתקע בתוכו. הנה. וגם החרב שלו אמורה ליפול ככה. בואו נראה את זה מההתחלה. וואו! זה כזה אדיר. אני אוהב את הסרטון שיצא לנו. נראה עוד פעם. ככה הוא נתקע. ואז
לא רואים אותו. עכשיו אני נגן לכם נעימה ספרדית. טוב, לא חשוב, אני אעשה את זה. אז אני חושב שזה היה הסרטון שלנו. אני מאוד מרוצה ממה שיצא. זו תוצאה טובה. אולי אחד מהסרטונים הכי טובים שעשיתי. אבל רק דבר אחרון. יש כמה דברים שאני לא יודע כאן. אבל לפי מה שידוע לי אפשר להוסיף מוזיקה. כל מיני צ'סטים. גם כאילו אל תפחדו פשוט לנסות. אפשר גם לצלם סרטונים, זה כאילו, אני לא בטוח כל כך. אפשר גם לעשות רק את הגוף של משהו. וכאן, כמו שראיתם, יש כאן המון חיות. אבל אחת מהכי מגניבות זה אנדר דרגון. ונמצא את זה. הקטע זה ממש מגניב. אפשר גם, אני לא יודע מאיפה, אבל אפשר להוריד גם סקינים לחיות אחרות. חוץ לבן אדם. אפשר לעשות ניסוי, נגיד ויליג'ר, ולנסות להוסיף לו את הסקין הזה. איזה קול. ויליג'ר מיוחד. וכאן יש כמעט הכל. זה ממש מגניב. וכאן אני אסיים את הסרטון, כן.